תגידי, יש לך אש? יכול להיות. בטוח. נראה לי ששמתי פה מתישהו. אני עומד פה מלא זמן ואף אחד לא עובר כאן. כן, נראה לי שיש לי פה איפשהו. שנייה, אני אמצא. אוקיי, תודה. רגע, שנייה. ממש בטוחה ששמתי. שומעת, אם את לא מוצאת זה לא קריטי, אני לא חייב לא, לעשן לא, את אני... הסיגריה. זה שטויות, קטנה. לא כל כך בא לי לעשן. זה בסדר, לא, לא לא, צריך שנייה, לסיגריה. אני יוצאת לך, חבל אני... לך. הנה, זה... יש לי עוד אחת נראה לי, רגע. רגע. זה באמת לא כזה דחוף. לא, למה? אני שנייה נמצא לך, רציתי לעשן. שומעת? האוטובוס שלי כאן. תודה רבה אבל. תודה.